למנצח משכיל לבני קורח, כי אייל תערוג על אפי כמים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי אבוא ואראה פני אלוהים. הייתה לי דמעתי לחם יומם בלילה, באמור אליי כל היום, איה אלוהיך. אלה אזכרה ואשפחה עליי נפשי, כי אעבור בסך אדדם עד בית אלוהים, בכל רינה ותודה המון חוגג. מה תשתוחחי נפשי ותהמי עליי? הוחי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניו. אלוהי, עליי נפשי תשתוחח, על כן אזכורך מארץ ירדן וחרמוני מהר מצער. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך עליי עברו. יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי תפילה לאל חיי, אומרה לאל סלעי, למה שכחתני? למה קודר אלך בלחץ אויב? ברצח בעצמותיי חרפוני צורריי, באומרם אליי כל היום, איה אלוהיך. מה תשתוחחי נפשי ומה תהמי עליי? הוחיני לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניי באלוהי. מזמור לחג הסוכות. התרגום אומר, למנצח משכיל לבני קורח, לשבחה בשכלה טובה על ידי הון לבני קורח. לשבח בשכל טוב על ידי הבנים של קורח. רש"י אומר, למנצח משכיל לבני קורח, מי הם בני קורח? אסיר ואלקנה ואבי אסף. הם היו תחילה בעצת אביהם, ובשעת המחלוקת פרשו. וכשנבלעו כל סביבותיהם, ופתחה הארץ את פיה, נשאר מקומם בתוך פי הארץ. כעניין שנאמר, ובני קורח לא מתו. ושם אמרו שירה, ושם יסדו המזמורים הללו, ועלו משם, ושרתה עליהם רוח הקודש, ונתנבאו על הגלויות, ועל חורבן הבית, ועל מלכות בית דוד. שלושת האחים האלה שהם בני קורח, הם היו בהתחלה עם עדת קורח, ובשעת המחלוקת הם פרשו, והרהרו, רחש ליבי דבר טוב. ואז בגלל שהם הרהרו בדרך לגיהנום, נתבצר להם מקום שם, ועמדו שם ולא נשרפו. ואז שרתה עליהם רוח הקודש, והם אמרו שם שירה, וכולם התקרבו לפי האדמה שנפתחה לשמוע את דברי הנבואה שהם אמרו, והם התנבאו על הגלויות, על החורבן הבית ועל מלכות בית דוד, וזה אחד המזמורים שהם אמרו, והם אמרו אותו עוד לפני היות המציאות של מה שנלמד. אז למנצח משכיל, זה בשביל להשכיל את הציבור, את ישראל, לבני קורח. כי אייל תערוג על אפי כמים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים.
אומר רשי, כאייל תערוג על אפי כמים, לשון ערג נופל על כל האייל. כאשר ייפול לשון נהם לארי, ושיקוק לדוב, וגעו לשברים, וצפצוף לעופות. מה זה כאייל תערוג? זה הקול שמשמיעה האיילה או האייל הזכר, זה נקרא עריגה. כמו שאנחנו אומרים ששה פועה, פרה גועה, דוב שוקק. דוב, שיקוק, שוקק. יונתן, אסור לישון מחוץ לסוכה. וצפצוף לעופות, עופות מצפצפים. אז זה נקרא כאייל תערוג על אפי כמים. האיילה הזאת חסידה שבחיות. וכשהחיות צמאות למים, הן מתכנסות אליה שתתלה עיניה למרום. ומה היא עושה? חופרת גומה ומכנסת קרניה לתוכה וגועה. והקדוש ברוך הוא מרחם עליה, והתהום מעלה למים. ואז באות כל החיות ושוטות בזכותה. זה נקראת החסידה שבחיות. כאייל תערוג. כאיילת תערוג לא נאמר. כי תערוג זה לנשון נקבה. יערוג זה זכר. תערוג זה נקבה. כתוב כאייל זה זכר. תערוג זה נקבה. לא כתוב כאיילת תערוג. וכאייל יערוג גם לא נאמר. אלא כאייל תערוג. דיבר הכתוב בזכר ובנקבה. הזכר עורג על עסק המים כמו שפרשנו. הנקבה כשהיא קורעת ללד והיא צועקת, הקדוש ברוך הוא מרחם עליה ומזמן לנחש ומקישה בבית הרחם. ורחמה נפתח. למה רחמה צר? בא הנחש ומקישה, ואז נפתח הרחם מיולדת. אז כאייל תערוג על אפי כמים, כמו הצמאון שיש לאייל, והוא עורג לשם יתברך, כן נפשי, עם ישראל, אומרים כנסת ישראל, תערוג אליך אלוהים. מה הם אומרים? צמאה נפשי לאלוהים, לאל חי. מתי אבוא וראה פני אלוהים? אחרי שעם ישראל יצאו בגלות בגלל מעשיהם, אז הם התגעגעו לאותם ימים. בצמאה נפשי לאלוהים, לאל חי, מתי? מתי יבוא? ויראה פני אלוהים. לעלות לרגל, אומר רשי, ונתנבא כאן על חורבן הבית. זאת אומרת, בני קורח, עוד לפני שנבנה בית המקדש, כבר התנבאו שהוא יחרב. ונאמר כאן, מת תשתוח אחי במזמור הזה שלוש פעמים. כנגד שלוש מלכויות, העתידות לבטל עבודת המקדש. וישראל צועקים ונגאלים. מלכות בבל ויוון ואדום. צמאה נפשי, כנסת ישראל אומרת כן בגלות בבל. הייתה לי דמעתי לחם יומם בלילה. מכאן שהצרה מסבעת את האדם ואינו מבקש לאכול. וכן הוא אומר בחנה, ותבכה ולא תאכל.
ברגע שיש צרה לאדם, אין לו חשק לאכול. והצרה בעצמה מסביעה אותו. וגם מי שבוכה ודומע, זה מסביע אותו, לא רוצה לאכול. כמו שכתוב בחנה, ותבכה בלא תאכל. אז הייתה לי דמעתי לחם, הדמעות היו במקום לחם. יומם בלילה. באמור עליי כל היום, היה אלוהיך. הגויים היו מציקים לישראל ואומרים להם, נו, איפה האלוקים שלכם שיושעו אתכם? זה היה כואב מאוד לעם ישראל, שככה מנגחים אותם, תכף נשמע, זה ממש כמו רצח בעצמותיי. אלה הזכרה, והשפחה עליי נפשי, כי יעבור בסך, אדדם עד בית אלוהים, בכל רינה ותודה המון חוגג. את זאת אני זוכרת, ונפשי משתפכת, בזוכרי עליית הרגלים, שהייתי עוברת בגדודי בני אדם, המונים עולים ברגל, ומדדע עמהם עד בית אלוהים, כי העבור בסך, העבור בסך זה לשון חשבון, סך בני אדם. פירוש אחר, דבר אחר, סך מלשון סכך בסוכה. כלומר, היו בעגלות צב שהיו מחופות כמין סוכה. בשמן, בלשון אגדה, סקפסטאות ואסקופיטיס. זה בלשון יוון. אז זה נקרא עבור בסך, בין שעברנו בכמות גדולה של אנשים, בין שעברנו בעגלות צב מסוכחות בסכך. אדדם, אדדע מהם, כמו מדדין עגלים וסייחים, והאישה מדדה את בנה. בתיבה זו משמשת כשתי תיבות וכולי. אדדם, אדדע מהם, כמו ולא יכלו דברו לשלום, לדבר עמו בשלום. טוב, זה העניין דקדוקי. המון חוגג, בכל רינה ותודה, המון חוגג, שהיו הולכים לחוג. ועל ככה, ייסד הפיית, בשחרית של פרשת שקלים, ביוצר של אלה הזכרה, עוצם המון חוגג ושוטף כנהר. ומדרש אגדה, לשון יווני שקוראים לבריכת מים חוגגין. מה תשתוחחי נפשי ותהמי עליי, הוחי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניו. לא לישון, עשו לישון חוץ לסוכה, תעמוד. לשון כי שחה לעפר נפשנו. בשח, שהוא מדבר על מתפעל, התו חולקת את אותיות שורשי התיבה, כדרך כל תיבה שיסודה שין בתחילתה. מכל מקום, לשון שח, זה התכופפות וכו'. אלוהי עליי נפשי תשתוחח. על כן, אזכורך מארץ ירדן, בחרמונים, מהר מצער. אז אומר קודם, מה תשתוחחי נפשי ותהמי עליי? הוחי לי. מה זה הוחי לי? המתיני וצפי לגאולה. כי עוד עודנו, יגיע הזמן שעוד עודנו, יש עוד פנה, משה לא לישון, תעמוד בבקשה. הוחי לי, המתיני וצפי לגאולה. אלוהי, עליי נפשי תשתוחח, על כן אזכורך מארץ ירדן וחרמונים מהר מצער. אני זוכר, עם ישראל אומרת, אני זוכרת מארץ ירדן מה שעשית לנו בירדן.
בהר חרמון, הרי חרמון, אחרי כל הכעס שכעסנוך בשיטים, הובשת לנו את הירדן. למרות שחטאו בשיטים בבנות מדיין, השם קרא להם את הירדן. אז אזכורך מארץ ירדן, אני זוכרת. למרות שכעסנו אותך, אתה הובשת, היבשת לנו את הירדן ועברנו. אני גם אזכורך לא רק מארץ ירדן מחרמונים, אלא גם מהר מצער. מי זה הר מצער? הר סיני, שהוא צעיר לשאר הערים. הר שכעסנוך בו במעשה העגל, סלחת לעווננו, והלכת עמנו. כל אלה אני זוכרת בגלותי, שמנעת מלהטיב לי, וגזרותיך מתחדשות עליי זו אחר זו. פעם אחרי שחטאנו אתה הושעת אותנו, ועכשיו אנחנו בגלות, ואתה נמנע מלהטיב לנו בגזרות מתחדשות זו אחר זו. תהום אל תהום קורא לכל צינוריך, צרה קוראה לחברתה, לכל צינוריך המקלחים עליי פורענות כמו מים שוטפים, עד כי כל משבריך וגליך עליי עברו. משבריך זה לשון גלי ים, על שהיה גליו עולים למעלה ומשתברים ונופלים. יומם, הם מבקשים עם ישראל, יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי תפילה אל חיי. אומר רש"י, יומם יצווה אדוני חסדו, יבוא האור ויצווה אדוני חסדו לנו, ובלילה בחושך הצרה שירו עמי תהיה חנייתו בתוכנו. שירו זה לא מלשון שירה, אלא לשון השראה שישרה איתנו, שחנייתו תהיה בתוכנו. שירו מלשון חנייה, כמו שמתרגמים ביחן ושרה. וזו למדתי, אומר רש"י, מתוך מסורת הגדולה שחבר את זה עם ויהי שירו, חמישה ואלף, באלפה בטא, של שתי תיבות החלוקים, פתרונן למדו שאין זה לשון שיר. במדרש אגדה פותר אותו בלשון שיר, וכך הוא פותרו, שכך ישראל אומרים לקדוש ברוך הוא, זכרנו מה שעשית לנו במצרים. מצווה אחת שציוויתנו ביום, בערב פסח, ושמרנוה, ובלילה גאלתנו, ושרנו לפניך תהלל. זאת אומרת, אומרים יומם יצווה אדוני חסדו. ביום ציווית אותנו על קורבן פסח, ובלילה כבר שירו עמי, כבר בלילה גאלת אותנו ושרנו לפניך תהלל. אנחנו זוכרים את זה. ועכשיו הרבה מצוות אני שומרת, ואין אתה גואלני. ועל זאת אומרת, מה אומרת? אומרה לאל סלעי, למה שכחתני? למה קודר אליך בלחץ אויב? קודר זה לשון שחרות, כמו וקדר עליהם. למה אני הולכת ככה בשחרות? אומרה לאל סלעי, הקדוש ברוך הוא חזק כמו סלע, למה, למה, למה שכחתני? למה קודר אליך בלחץ אויב? ברצח בעצמותיי, חרפוני צורריי. נדמה לי כאילו הורגים אותי. כך עצור בעצמותיי, מה שצורריי מכעיסין ומחרפין אותי. במה? באומרם אליי כל היום, נו, נו, איה אלוהיך, נו, זה הורג אותי, זה כמו חרב בתוך העצמות.
ואז מנחמת כנסת ישראל את עצמה ואומרת, מה תשתוחחי נפשי? ומה תהמי עליי? הוחי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פניי ואלוהיי. הקדוש ברוך הוא שהוא אור פניי ואלוהיי, עדיין יש לי בו תקווה. ולמה תהמי? הוחי לי, קבי אל השם, והוא ישוב לגאולנו. זה פירושו של רש"י להסביר. וכמובן שיש עוד מפרשים, אבל פחות או יותר הכל דומה. מכל מקום, תקחו את הספר, מקראות גדולות, בסוכה, ותתענגו על המזמור הזה, איך מתגעגעים עם ישראל בשלוש רגלים לעלות עוד פעם, לרגל בהמון חוגג, בסך, כמויות של יהודים עולים, אדדם אל בית אלוהים, איפה הימים? חתנו לאלוקים, אנחנו צריכים להתפלל, לשאוף, מה תשתוחחי נפשי? למה אתה הולך שחוח? מה תהמי עליי? הוחי לי לאלוקים, כי עוד עודנו, ישועות פניו ואלוהי. זאת אומרת, הכל תלוי בנו. אם אנחנו נשאף, נרצה, נתקן את המעשים, אין שום בעיה. עם כנישת אחדה, אפשר להביא את הגאולה במהרה בימינו. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך, הרבו לעם תורה ומצוות, שנה אמור אדוני, וסלמן סדגו יגדיל תורה ויאדירו.